תהילה כהן, בבקשה. בוקר טוב. שמי ורד אנסבכר. אמא שלי זה תהילה כהן, היא כבר תדבר גם. אני אחות של רב סרן יהודה נתן כהן, השם ייקום דמו, מ"פ בסיירת גבעתי, שנהרג לפני כמעט חודשיים, בי"ט חשוון. באנו מטעם פורום הגבורה, פורום של משפחות שכולות, שרוצה לתת כוח ולתת לחזק את הרוח הגבית של צה"ל. אני אגיד שככה כל בוקר, כמו כל עם ישראל, אני מתעוררת, והדבר הראשון שאני עושה זה פותחת את הפלאפון ומסתכלת מי ההותר לפרסום החדש. ואני מסתכלת ומנסה ככה להקדיש חצי דקה, דקה של רגע התכווננות של מי הבן אדם, להבין מי עוד מהאנשים שחרב עליהם עולמם, ולתת הכבוד לרגע אחד. ומצד אחד כאב מאוד גדול, ומצד שני, ויש לי איזו תנועה בנפש שאומרת, חלאס, די, עד כמה אנחנו יכולים לשאת את הכאב הזה. מצד שני, יש בי איזו תנועה שאומרת, שמנסה להזכיר לעצמי ולשאול את עצמי לשמה, ומה אנחנו עושים פה, ומה המטרה. ואני נזכרת בדברים שאח שלי, כשהוא נכנס לתפקיד בתור מ"פ, הוא אמר נאום, בנאום כניסה לתפקיד. ובנאום כניסה שלו לתפקיד הוא בחר להזכיר שלושה ערכים שמבחינתו הם שלושה ערכים שמובילים את הרוח של צה"ל והרוח של סיירת גבעתי. והוא אמר, הרוח זו, אני מצטטת מתוך דבריו, רוח זו כוללת בעיניי שלושה ערכים מובילים. הראשון, דבקות במשימה, לא חוזרים בלי שמבצעים. השני, שאיפה להצטיינות בכל דבר, ממלחמה מורכבת בזירה צפונית ועד בוחן כושר קרבי. והשלישי, רעות ואחוות לוחמים. אני חושבת שזה ערכים מאוד משמעותיים שכולנו נשים לנגד עינינו, שאנחנו לא יכולים לאפשר לעצמנו לסיים את המלחמה הזאת בלי שביצענו אותה עד הסוף, בלי שמוטטנו את השלטון של הרוע הזה. אח שלי ראה את הרוע בעיניים, אח שלי לחם בנחל עוז, בשביעי לאוקטובר הוא הוקפץ. הוא היה חלק מהלוחמים של סיירת גבעתי שתיארו את הקיבוץ, נתקל במראות מאוד קשים, הוא זכה אחר כך גם להילחם שבוע שלם בעזה. ולבצע שם פעולות שעוד ילמדו אודותיו, וגם במוות שלו, הוא ושני החיילים שאיתו, גלעד ניצן ויונדב לוינשטיין, במותם הצילו חיילים רבים, מתוך הבנה שעכשיו המשימה שלהם זה לנצח. וזו המשימה של כולנו, לתת כוח לצה"ל לנצח ולהשלים את המשימה. אני אתן פה... תודה רבה. שמי איציק פיטוסי. כן. הבן שלי ישי נפל בנחל עוז, גדוד 13, גולני. אני אציין שאנחנו משפחה שנעקרה מהבית לפני 22 שנה מגוש קטיף, ושם גם כנראה, לא כנראה, הבן שלנו נלחם שם ונפל. אני מציין, כמו שציינה תהילה, את כל הנושא של רוח הלחימה. ישי וחבריו היו בנמר במשימה שנקרא בחץ השחור, ושנקראו בשעה 6:30 לצאת ולהילחם על הגדר. הם היו למעשה הכוח הראשון שיצא לגדר, ויצאו ונלחמו בגדר עם המ"פ שחבר אליהם, והמשיכו להילחם עד לכיוון שקיבלו קריאה לנחל עוז להציל את המוצב. הרוח הלחימה שהייתה שם זה בדיוק אותו ערך לחימה של חתירה למגע, למרות שהנמר נפגע וננעל עליהם. ברוח של לחימה וגבורה, חילצו את עצמם וחתרו למגע פנים מול פנים, למרות שהיו מעטים מול רבים, וזאת הרוח הלחימה. ואני חושב, גם כמשפחה שנקרא מגוש קטיף, וגם שהמשימה עוד לא שלמה עוד מצוק איתן. חברים, הדר גולדין נשאר שם, והדר גולדין היה אמור להיות גיסי. אחות של אשתי עדנה, היא הייתה ארוסתו. אז גם רון עדיין שמה. אני ליבי עם כל החטופים שנמצאים שמה, אבל דבר אחד גם מחזיר אותם. וזה לעקור את השורש של החמאס מהיסוד. ושנוכל לחזור לגוש קטיף. שנוכל לבצע את המשימה עד הסוף. כדי שלא בעוד כמה שנים נמצא עוד מנהרות ונמצא עוד כל מיני דברים כאלה. הלחימה חייבת להימשך. אני מדבר גם כאבא שכול. שאיבד את ישי שמה, וישי זה יחד שבטי ישראל. אם העם, לא יזה, העם הזה לא יהיה מחובר, ואני יודע על כל קצוות הקשת, שעושים את כל המאמצים,
הכיפות השקופות והכיפות הסרוגות, והחרדים שישנים על מזרונים כי הם יודעים שהחיילים שלנו נמצאים בגשם, וגיסי מג"ד שנמצא בלבנון, אם ראיתם את כאן 11, את הכתבה עליו, שבונים את המשוכות שלהם בתוך השיחים כדי להגן על גבול הצפון. אבל זה רוח הלחימה שחייבת להימשך. אי אפשר להחליש את זה יותר. אי אפשר לא לגמור את המשימה. לא גמרנו אותה, ואנחנו נמצאים פה עוד הפעם שוב על מלחמה יותר קשה. ולכן אנחנו נמצאים פה. תודה. יהודה, קרוי על שם סבו שנספה באושוויץ. היא הדוברת? תהילה כהן, אמא של רב סרן יהודה כהן, השם ייקום דמו, שנפל בעזה. אני רוצה לשתף אתכם שלצד הכאב הגדול, ובאמת אני אומרת שאף אחד לא יחווה את זה, זה לא יום, זה לא לילה, זה איסורים פיזיים ונפשיים שאין לתאר אותם. יחד עם כל הקושי והכאב, יש לנו גאווה גדולה, וגם הכרה בזכות שנפלה בחלקנו. כי כמו שפתחתי, יהודה קרוי על שם סבא שלו שנספה באושוויץ. אני דור שני לניצולי, אני ובעלי שנינו דור שני לניצולי שואה. אנחנו יודעים להעריך את העובדה שיש לנו מדינה, שיש לנו צבא, שאנחנו נמצאים בתהליך של גאולה, שזכינו לכל כך הרבה. וגם יהודה היה מאוד מאוד מחובר להיסטוריה ולמורשת, והיה גם בפולין, וכתב את זה גם, שהוא מרגיש שהוא חלק משרשרת הדורות. ואנחנו באמת רוצים לצאת מפה, דווקא מהמקום הקשה שאנחנו נמצאים בו, לצאת עם מסר מחזק, עם מסר מאחד, שצריך להתרומם מעל הקושי, ולראות את כל המהלך, מהלך האלוקי, ולהבין שאנחנו בסך הכל נמצאים במקום שאנחנו נצא מהקושי הזה, ואני מאוד מקווה שמהקושי הזה אנחנו רק נצמח, גם כחברה וגם כעם. תודה. תודה רבה.